כן, זה גלגל שיניים. רואה את זה? פושקה, אתה רואה למוזיאו. מרסקוי מוזיאו. ‫76-70 מילימטרוב פושקה. ‫הנה, ברסיה. ‫סטבילין, טוב. ‫אני רוצה להעמיד. ‫13 מילימטרוב. ‫102 מילימטרוב פושקה. Британская мина. Еще бачок какой-то смог для масла. Надо же. Это уже солидная какая-то пушка. Итальянская 120-миллиметровая. Британская пушка. Ствол разорван. Ракета. Море, море. Габриэль какой-то. Хазир. Свинья какая-то. Хазир — это свинья. Итальянский. Написано «Итальян». Пиг. Моторный бот. Торпеды выстреливают. От 68-67 года.
не знаю, как оно все это стреляло. Вырубил масло. Торпеда. Британская торпеда. Блок так идет. Наверное, с подводной лодки выходит. Написано, какой-то террорист бот. Патронный катер. Это мина такая. Четыре винта. Британская 40-метровая спаренная. Номер был. Для сильных нас.
לזר, ראינו מבקרים כעת מהסטיל הראשון של חיל הים, הראשונה בסדרת הייצור המכונה ספינות שרבור. היה זה בתחילת שנות ה-60. ציי ערב הלכו והתעצמו במשחטות גדולות, ובחיל הים החליטו לבחור בפתרון חדשני ומקורי. מול תותחיהם המאיימים של משחטות האויב, אופיין ותוכנן כלי קטן, זריז ומתוחכם. בהמשך, שולם בספינות פרויקט נועז וחדשני לא פחות, שנודע לימים בשמו גבריאל. בנייתן של הספינות בשרבורג ארכה מספר שנים. הראשונות שבהן הגיעו ארצה חודשים ספורים אחרי מלחמת ששת הימים, אך חמש הספינות האחרונות בסדרה הוחרמו על ידי ממשלת צרפת, ששינתה באותה עת את מדיניותה כלפי ישראל. חמש הספינות נחלצו בסופו של דבר מצרפת, תוך הונאה והטעיה של שלטונות צרפת וללא כל נקיפות מצפון, שכן הכסף תמורתם שולם במלואו. בסיום מבצעי ראשון רחקו הספינות קרוב להגעתן, כאשר השתתפו בהובלת כוחות מלחמים ומפגיעה בתשתיות המלחמים בלבנון. פשוט הפישית. לא הפילות ולא התותחים העולים במבצעי תלם, ולהפך, אם נוסרו להסכים את הספינות הזה. זה המסלול האחרון של הספינה עצמה? На карту наносится место расположения лодки. Это машинное отделение. Второй. Это датчики, все показания. Фига себе. Тут предохранители стояли, щиток электрический. На машинное отделение. Вот, сейчас использую. Еще одна. Да, переделочка. Как тут можно отдыхать? На кабеле сколько? А где же камбуз? Отличные вещи.
אבל הם בטח יכולים לצאת לפה. מי רוצה לבוא איתי על המטוס? Thank you.